איך אנחנו בונים קמפיין בתוך הארגון. אז יש לנו בעצם, אני אבנה למותג שלנו, מערכת ההפעלה, יש לנו את LH Direct, שהיא בעצם העסק שאנחנו נמצאים בו, נקרא לו LH Direct, באופן מקרי. וכתובת האתר, יש לנו פה ובעצם מחפשת את הצבעים, היא קלטה את הצבעים, אלה באמת הצבעים שלנו, אפשר כמובן לשחק עם זה ולשפר ולהגדיר גם בעצמנו. היא לא מצליחה, לפעמים היא לא מצליחה למשוך מידע, אז אנחנו יכולים לתת לה את המידע, אין עם זה בעיה. המידע, מה המערכת שלי בעצם עושה? המערכת עוזרת לבעלי, מי הלקוחות שלנו? עסקים, מנהלי שיווק, מה אני רוצה? בוא נגיד אני רוצה לידים, אוקיי? אני רוצה מחירות, יותר נכון, אני רוצה שיבואו וירשמו, בואו נגיד לידים. אוקיי, בואו נהיה רציניים הפעם, או יוקרתיים, רציניים, מה הם רוצים? אני רוצה שמידע נוסף ייכנסו לתוך המערכת. בואו נעבור בעצם במערכת החאות שלנו, ברגע שנאשר את זה, הנה יש לנו, עברה פחות מחצי דקה ויש לנו בעצם, כמו שאתם רואים, המערכת נותנת לי בעצם את הקהל האידיאלי, בעלי עסקים קטנים בינוניים, עצמאים, פרילנסרים, מנהלי שיווק, מנהלי דיגיטל, בדיוק עוד פעם. עכשיו תגידו חלק מזה אני אמרתי, לא, יש פה גם קבוצות עסקיות, ממש, היא אומרת לי מה לעשות, מה הכאב, ההתנהגויות, מתי הם גולשים אפילו, מה הפתרון שאני מציע, מערכת אוטומטית, בניית אסטרטגיה, פוסטים, בעצם הרבה יותר ממה שכתבתי, הכל במקום אחד, חיסכון עצום, חוסך מאות אלפי שקלים, וכן הלאה וכן הלאה, לא נעלה אתכם כרגע. קיצור, יש לי פה תוכנית פעולה ממש מפורטת עד רמת השקל, איך אני הולך לשווק את המוצר שלי, איך אני הולך בעצם לשווק את כל הקמפיינים שלי. והנה נמאס לכם, יש אפילו את הלוגו, תראו ככה הולכים לראות, המודעות שלי, כמובן תכף אנחנו נאשר ונתקדם למודעות עצמם. נמאס לך להשקיע שעות על בניית אסטרטגיה, יש לי פה את הטקסט, תראו איזה יופי, די להתפזר, תראו איזה יופי, יש לי הכל, אם אני לא אוהב משהו, אני יכול לערוך אותו כמובן, ולהמשיך הלאה. בואו נאשר, אני יכול להעלות תמונות, כרגע אני לא יעלה, בואו ניתן למערכת לעבוד. שוב, אם אנחנו מדברים לדוגמה על שוק הרכב, אז אפשר להעלות את סוג הרכב. אם אתם עורכי דין, אז תמונה של עצמכם. אם אתם, כל לקוח בהתאם למוצר או למה שאתם משווקים, כמובן, אתם יכולים להשתמש ולהעלות תמונות של המוצר, של עצמכם, של השירות, ואז מערכת תדע לייצר לכם. בינתיים, בזמן שהמערכת מייצרת תמונות, בואו נראה מה אחרים עשו ונפרגן להם קצת. יש לנו פה את הקהילה בעצם, תראו איזה יופי של עבודות יש לנו פה, ממש מהמם. עכשיו אם אתם רוצים, לוחצים רימיקס כמובן, ואפשר לקבל בעצם את הפרומפט ולעשות כזה בעצמכם, אם יש לכם סושייה או משהו כזה, ואז אתם יכולים לשפר ולשנות את הטקסט ולהתאים את המודעה לשיווק שלכם. בינתיים בזמן הזה, כמובן, אנחנו, שוב, יש פה המון מודעות, דוגמאות לעבודות קודמות. אנחנו נמתין, אני מאמין בשניות הקרובות, אתם רואים, המודעות מתחילות לעבוד, תראו איזה יופי, ממש מהמם. הקמפיין ראינו, קפצה לנו התראה, והקמפיין מוכן. חברים, יש לנו מודעות, נראות $1,000,000. אני לא חושב שמעצבת הייתה יכולה לעשות כאלה מודעות יפות. הצטרף היום, הכל פה מותאם 100%. יפה, אז ובואו נגיד יש תקלה, לפעמים אתם יודעים, אנחנו עובדים עם AI, נגיד והמודעה לא עבדה מספיק טוב, אז אני יכול לעשות פה תקן תמונה, להגיד לו, אני רוצה שיהיה כתוב במקום מבזבז שעות, אני אגיד לו שיהיה כתוב משהו אחר. הוא ידאג לזה. אם אני רוצה גם ברמת הצבעים, אפשר לשנות את הצבעים, אפשר לשנות את הקומפוזיציה, אני רוצה שיצא לי 6 מודעה לסטורי, גם אני יכול, אני רוצה לשים תמונה של עצמי, גם אני יכול. נגיד וה-AI טעה, אוקיי, אז יש פה גם גיבוי, אפשר לדווח לנו פה שה-AI טעה, התמונה לא מספיק טובה, כמובן יש שירות מאחורי המערכת, אנחנו נדאג לסדר, במידה אפשר לסדר את התמונה ולעדכן אתכם על העלאה של תמונה מעודכנת ותקינה. המטרה היא שוב, כמובן שהמערכת תהיה הכי נוחה בשבילכם. עכשיו אני אהבתי את זה, אז אני גם אשתף בקהילה, שכולם יוכלו לראות את הפוסט היפה שעשינו, שיעלה לכאן לקהילה שלנו בעוד מספר שניות, אחרי אישור כמובן שלנו, של המערכת. זהו, אז זה השלב הראשון של המערכת.